יאללה, מה קורה חברים? היום אני אצלם... היום אני אצייר אמונג אס. באתי להעלות את הסרטון, אבל בטעות הוצאתי את הסרטון, אז הייתה בעיה. יש פה מיטה זוגית. וואו, איזה המון... אוקיי, זה יצא הרבה יותר טוב ממקודם. ומה יש פה כאילו מעבר מטבח וזה. מקודם ציירתי המון גס מכוער. ויש מיקרו והכל פה, זה הבאנו מהבית. אבל עכשיו ציירתי המון גס יפה. הנה, הדלת החומה עם מפרידה סכין מאוד קטנה. מטורפת. לא, אפשר לסגור. ותראי את המקרר. כן, חדר בחדר. צריכים... אמרתי להסתגול, פרוד. ארכב, אני רוצה להם מלא סרטונים בנופש, אז תהיו מוכנים. תכינו את עצמכם, כי זה הולך להיות שבוע די מטורף. הילה, אתה נהנה? כן. לא לעלות סרטונים, אני אשתגע לך. האחים שלי מעצבנת אותי. לא. עוד היה שם, לא. לא רואה מילי פה. לא, רגע. אוקיי, נצטרך להקטין את זה. אוקיי, זה מושלם. מושלם. עכשיו נשאר לי רק דבר אחד אחרון. בגלל הפאוור הזה שיש לסכין הזאת, כאילו, אני מכיר את הסכין הזאת במשחק. אם אני זוכר, אפשר להשיג סכין כזאת מהמשחק אמונג אס. באמת, אם אני זוכר, אפשר לקנות את זה באמונג אס בשביל הסכין. יאללה, סכין. והסרטון הבא שאני... קיצור, זה היה... נכון, סרטון שמעתי שכל יום אני אעלה 2, אבל באיזה 4. לא יכולתי להתאפק, הייתי צריך לראות הרבה יותר סרטונים היום. אז כן. אני הולך לעלות סרטון נוסף, אמונג אס השני. של אמונג אס הזה. נכון, אם הסכין מנסה לקרוא מישהו? מאחוריו, פה הולך להיות אמונג אס נוסף. ומה שבא לי עוד לעשות זה... מה שאני הולך לעשות זה בשבילכם. אני יודע שזה... אתם לא מבינים מה זה. קיצור, רציתי לצייר לב, אבל אני מצייר גרוע. אז... כן.